אז אחרי עשרות תגובות של קובי, מתי מתכון לפרנה המפורסמת שלך מהסרטונים הגיע הרגע לחשוף, ושימו לב, הבצק הזה כזה פשוט ויתאים לכם גם לפיצות, סמבוסק עם קלצונה וכו. הבונוס הגדול, החלטתי לא ליצוק היום. אז שימו לב, לקערת המיקסר, קילו קמח 0-0, 2 גרם שמרים ו-30 גרם מלח, 650 מיל מים קרים ולישה של 10 דקות מהירות 3 כזה. הבצק יוצא טיפון לדביק, אבל נוח כזה וכיפי. עושים קיפולון, מכסים 10 דקות, עוד קיפול ואז מכסים לשעה. מחלקים את הכדורים אחר כך ל-8 כדורים שווים של 200 גרם כל כדור, יוצרים עיגול חלק ושמים בשתי קופסאות מקומחות מעט, מכניסים להדפחה של לפחות 24 שעות, אל תדאגו, הכנתי גם מתכון מקוצר, יא בלולו שם בלולו, ועכשיו חייב צעקה! הגיע טבון האומן החיצוני של נינג'ה, או, 103, תקשיבו טוב, זה המכשיר הכי טוב שעבדתי איתו כטבח עבר, אני לא מגזים, תראו למה, עזבו בצד רגע שהוא כולל 7 תוכניות בישול, נגיע לזה בהמשך, זה טבון שמגיע ל-370 מעלות, פיצריה ביתית מקצועית, פיצה ב-2.5 דקות, אבל בלי להסתבך, בלי לסובב ובלי שיסרף, תראו איזה מרגריטה, טוב, ועכשיו לפרנות, לוקחים כדור, מרדדים אותו עם האצבעות ככה בקטנה, חוצים לחצי, זהו זה, באותה תוכנית פיצה, 2.5 דקות עד שמוכן, תראו את הקריספיות, זה מבחוץ הוא יפה, אבל תראו כמה שהוא יפה מבפנים, שמתי לי מיונז, חביתה, עגבניה וחריף, זה לא יכול להיות, מי הטכנולוג הזה שממציא את המכשירים האלה? רגע, תראו את הבצק של השעה, גם קטלני!